אנשים חושבים שהבעיה היא שאין הצעות. אבל לפעמים יש הצעות, הן פשוט לא מדויקות. עוד שם, עוד דייט, עוד שיחה שמתחילה מאפס, עוד תסכול ואכזבה. ובאיזשהו שלב את מרגישה שאין מי שמחזיקה איתך את זה. את לבד. יהודי הוא לא צריך להרגיש לבד, יהודי הוא תמיד צריך להרגיש שהוא חלק ממשפחה גדולה וכולנו מאחוריו וכולנו איתו. שכל רווק, כל רווקה, לא משנה באיזה גיל, הם ירגישו שהם לא לבד, שאנחנו איתם. מיזם יש לך בית מתחיל מתוך הקהילה, בוגרות אולפנות ובוגרי ישיבות. חברות שהתחתנו עוברות הכשרה והופכות לשגרירות. כל שגרירה מלווה כמה רווקות שהיא מכירה היטב ומחפשת עבורן הצעות מדויקות. בסוף אני מכירה את החברות שלי הכי טוב, אני יודעת את הניואנסים שלהם, מה מתאים להם, מה הן מחפשות ומה לא מתאים להם. ובאתי לקבל כלים כדי להצליח לעזור לאנשים שאני הכי אוהבת. יש לך בית, זה פרויקט שחלמתי עליו שנים. את יכולה פשוט לפנות לאנשים שהם הכי קרובים אלייך, אבל הם יהיו עם כלים מקצועיים כי נתנו להם והכשירו אותם בכלים מקצועיים. מטורף. אני חושבת שהמיזם הזה מדהים כי הוא לוקח את הרווקות יד ביד ומלווה אותם עד החופה. אנחנו יוצרים עכשיו פיילוט ראשון לבוגרות אולפנת לבונה, לכ-200 בוגרות. המטרה היא לבנות מודל עובד ולהרחיב אותו לעוד אולפנות וישיבות. בשביל להצליח במיזם הזה, אנחנו צריכים שותפים. התרומות שלכם ילכו ישירות לרכזים בכל קהילה, למאמני חתונה שילוו את הרווקים ולשדכנים. ובעזרת השם ובעזרתכם יהיו הרבה חתונות שמחות בעם ישראל. אני לא צריכה מישהי שתבטיח לי חתונה מחר. אני כן צריכה לדעת שיש מישהי שחושבת עליי, שמכירה אותי, שעוזרת לי לא ללכת בזה לבד.